שלום לכולם, שמי דוד קדוש, אני גם נקרא סבא בונה מגדלי למידה. זהו מגדל למידה עשוי מאורן וברידג' והוא מתקפל עם שתי מצבי גובה. ככה הוא נראה במצב פתוח, זה גובה ראשוני, הילד גודל, זה גובה שני. יש לנו מדרגה ויש לנו שער, המדרגה מתקפלת. סיימנו, פותחים את השער, מוציאים את המטבח, מניחים אותו בפנים ומקפלים. יש לנו סוגרים מהצד כמובן, שככה יש לנו נעילה וכפה. אחרי שנעלנו, כזה, סוגרים את השער, משינים טיפה, סוגרים את המגדל למידה, את המדרגה. והנה לכם מגדל למידה, שתי מצבים בגובה, מתקפל מאורן וברידג' מלא עם לקה על בסיס מים. אשמח להזמנות 050-265-2217 דוד קדוש.